זה זה שהייתי בן ארבע, אז הגננת העמידה אותי על כיסא ונתנה לי לדקלם את השיר שכתבה אנדה אמיר פינקרפלד. אתם לא שמעתם עליה. היא הייתה כמו לאה גולדברג לילדים. היא כתבה שירים מקסימים לילדים. אז זה שיר על ג'אנקיסט. ומגיל ארבע התחלתי לעשות ג'אנק. זהו, היא התראה אותי כבר בגיל ארבע. אתם רואים מה כתוב כאן, בכיסו של ראובן, תמון אוצר שלם, חתיכות נר, אבן ומסמר, זכוכית של ראי שבור, גומי של כדור, מטבע אחד גדול מצא אותו אתמול, וכפתורים שונים, לבנים וצבעונים וגפורים מאוד, הכל נחוץ מאוד, באמת הכל נחוץ מאוד, אני רוצה להגיד לכם, שכל מה שאתם רואים על המדפים זה ג'אנק, זה נחוץ מאוד. Yeah.